ממשלת בנט לפיד מול ממשל ביידן, ומצטרף אלינו קובי ברדה, ראש תוכנית גל, שערי מדע ומשפט, מומחה לפוליטיקה אמריקאית. שלום, לילה טוב. ערב טוב, לילה טוב. איך בארצות הברית רואים את ממשלת בנט לפיד? טוב, קודם כל אני חושב שצריך לחלק את זה בין הדרג המקצועי לבין מי שבעצם ה-public opinion, דעת הציבור. דעת הציבור לא ממש מכירה את השניים, לא את בנט ולא את לפיד, לכן כלי התקשורת מנסים בעצם להנגיש לציבור האמריקאי את הרקע, את המשמעויות, איך הממשלה הזאת אמורה לעבוד. יש המון דגש על זה שראש הממשלה בנט מגיע מרקע אמריקאי, בין למשפחת מהגרים, קוראים לזה עולים, מסן פרנסיסקו לחיפה, אבל לצד זה באמת יש גם המון דגש על הנושא של הרקע האידיאולוגי של בנט, מזכירים המון שהוא קידם את נושא של, עוד בפעם הראשונה שהוא התמודד, את הנושא של הסיפוח, וזה מצד אחד, ומצד השני, בעיקר מדברים על ההקשרים של הממשלה הייחודית שנבנתה, שמנסים להסביר איך אפשר בעצם שפעם ראשונה יש ממשלה בישראל שבה יש לראשונה מפלגה ערבית שהיא חלק מתוך הקואליציה, וכיצד אמורים בעצם לחיות מהימין הקיצוני, כפי שזה מוגדר, קרי בנט, עד השמאל הקיצוני, שזה מרץ. ולכן זה בעצם בעיקר הדרך שבה זה מסתכל. עכשיו, אנחנו רואים הרבה פעמים התערבות של הממשל על שלוחותיו, נקרא לזה, אמריקאי, בממשל בישראל, דרך תוכניות למיניהם ודרך ביקורים וכולי, ומקרבים את אלה ומרחיקים את אלה. אתה רואה עכשיו שינסו לקרב את בנט, או שיחששו ממנו ודווקא ינסו להעצים את לפיד? חד משמעי. קודם כל אני חושב שזו עסקת חבילה. המנוע המשמעותי שעובד בתוככי המפלגה הדמוקרטית, אם תרצי, זה יאיר לפיד. הסוקר שלו מלמן, הוא איש סוקר המון שנים את המפלגה הדמוקרטית, ולכן בתוך מה שנקרא ה-establishment, הממסד של המפלגה הדמוקרטית, לפיד מכיר המון המון שנים, מאוד מחובר להנהגה הדמוקרטית, ואני מתממשק מתוך לנושא הזה לשאלה ששאלת, כיצד בעצם האמריקאים הולכים להתייחס. עכשיו, אני חייב לדעות שגם אני ברמה האישית מאוד מאוד הופתעתי, שתוך פחות משעה מרגע השבעת הממשלה הוא מקבל בנט שיחת טלפון שמברכת, אגב, תוך כדי אירוע G7, וזה בנוסף למכתב שמשוגר בשמו, כולל לתקשורת מיד אחר ההשבעה בכנסת, כי בכסף בערב גם עם מכתב ברכה וגם שיחת ברכה. אני רוצה להזכיר לכולנו שלנתניהו לקח כמעט חודש לקבל את הטלפון הראשון. אבל אנחנו יודעים את ההבדל ביחסים בין בנט לעומת נתניהו, כי באמת נתניהו הוא כמובן, זה לא הקאפ אוף טי של ביידן, להפך, וגם הוא נחשב מאוד מאוד חזק, ואולי בנט נחשב חלש, שהוא בעצם אפשר יהיה יותר להשפיע עליו. אני הייתי מציע פרשנות אחרת. אני חושב שהאמריקאים רוצים בשלב הזה להעצים ככל האפשר את בנט, לא רק כלפי חוץ, אלא גם כלפי פנים. האמריקאים יודעים טוב מאוד את המשמעות של פריסת כנפיים של נשיא אמריקאי על ראש ממשלה ישראלי. אני חושב שסך הכל בנט בימיו הראשונים בתפקיד כראש ממשלה מקבל מטריה מאוד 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 מכובדת, אני חייב לדעות שלא חשבתי שהיא תהיה ברמה הזאת, בטח ובעוצמה הזאת, וזה הדרך של האמריקאים להושיט יד ולהגיד אנחנו רוצים להיות פה מאחוריך, ולשדר לציבור הישראלי שאנחנו מקבלים את חילופי השלטון כפי שהתבצעו. והסוגיות המעניינות אמורות להתגלגל בהמשך השבוע, למשל, התבשרנו רק אתמול, שאמורה להתבצע בנייה בגבעת המטוס בירושלים. זה סיפור סימבולי, כי מי שמאיתנו שזוכר שבשנת 2011, אז סגן הנשיא ביידן נוחת בנתב"ג ומקבל בדרך הודעה שאלי ישי מאשר 1,100 יחידות דיור חדשות, ומה שנחשב כסתירה מצלצלת בפניו של סגן הנשיא, וגרם לכך
שהוא חינה את נתניהו שקרן. כן, שזה באמת היה סיפור לא יאומן, איך הצליחו ארגוני שמאל לשכנע את האמריקאים שגבעת המטוס בירושלים זה שטח שבעצם נועד למנוע רציפות פלסטינית או איזה מין בדיה כזאת. זה באמת היה די מדהים. אבל השאלה, שרה, בהקשר הזה, בהביננו שזה האופס, לא הממשל הדמוקרטי, אלא ביידן עצמו, זאת אומרת, היה פה מעורבות של ביידן, כן. מצד אחד, הוא אמור להתייחס לנושא הזה כשמוגש באותו מקום, קרי באותו גבעת המטוס, איזשהו ניסיון לייצר, אם תרצי, מבוכה כלפי הממשל האמריקאי שצריך בעצם לקבל מהן איזושהי החלטה, כאשר מצד אחד יש לו רצון אז לעזור, לבסס ולייצב את המעמד של בנט, מצד שני יש את בנט שאומר שהוא יבנה בכל מקום לשעבר מסכ"ל יש"ע, ודאי לא אמור להירתע מהגשת תוכניות לבניית בגבעת המטוס, ומצד השלישי יש את הלחץ של הגורמים הבינלאומיים. כל זה אמור להתכנס ממש בשבוע הראשון לקדנציה כן. שלו, וזה מאוד מעניין יהיה לעקוב לראות כיצד הממשל יתייחס לנושא הזה. לחלוטין. מאוד... לחלוטין. לדעתך לנתניהו תהיה עדיין השפעה מאחורי הקלעים אל מול האמריקאים? כן. בוא נאמר ככה, קודם כל הבייס של נתניהו לא נמצא בכל מוקדי השליטה הקיימים כיום, קרי הנשיא ושני הבתים. צריך לזכור שנתניהו בשנים האחרונות, על אף שעשה ניסיון לשמר סוג מסוים של ממלכתיות, כולנו זוכרים את שיחת הטלפון המפורסמת, שטראמפ... ידידי הטוב, ידידי הטוב. על... לא, לא, שהוא לועג לביידן ומנסה למשוך את נתניהו בלשונו, ונתניהו מצליח בגבורה רבה, אגב, לא ליפול לתוך המלכודת הזאת. למרות זאת, מבחינת ציבוריות, הזהות בין המנהיגים הזאת היא כמעט מוחלטת. וכרגע, בתוך המהלכים, בתוך המפלגה הדמוקרטית, הוא נחשב כאיזשהו סמן מאוד מאוד קיצוני, ולכן אני לא רואה איזושהי בעיה בהקשר הזה. Having said that, בצד הרפובליקני, רק אתמול, בצד שגם מעורר המון ביקורת ציבורית בישראל, הוא מארח בביתו את המנהיג האוונגליסטי החשוב ביותר שקיים כיום, ג'ון הייגי, ואת ניקי היילי, מי שמוזכרת כמועמדת לריצה לנשיאות ל-2024. אז בעצם אנחנו רואים שהרצף שלו בשימור, היכולות שלו מול הבייס הרפובליקני, בהחלט ללא ספק הולכים להישאר. אני לא יודע כמה הוא יהיה משמעותי למה שקורה בתוככי המפלגה. שאלה אחרונה בעניין איראן והסכם הגרעין. אנחנו יודעים את העמדה של הממשל הנוכחי בארצות הברית. עד כמה אתה חושב שזה הולך לשנות את המדיניות של ישראל? אני חייב להגיד שאני עוקב באדיקות אחרי הפוליטיקה האמריקאית, הדיונים שקורים בתוך הנושא של עסקת הגרעין. אני עדיין לא הצלחתי להתרשם שאני מבין עד הסוף מה בווינה. רק לפני יומיים, בצד שלא הוזכר בכלל בתקשורת הישראלית, אבל כן דוסקס פה בהרחבה בתקשורת האמריקאית, הצוותים האמריקאים דורשים מהאיראנים להכניס לתוך העסקה גם את הטילים הבליסטיים. מה לא היה בתוכנית הקודמת, ואני באמת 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 לא יודע להגיד האם ממשל ביידן הולך להתעקש על חלקים שממשל אובמה לא התעקש בתוך הדיון הזה, או שמה אותם אדריכלי הגרעין עצמו, שחלקם ממשיכים להוביל אותו גם היום, מוכנים ללכת לגרסה יותר מרוככת. לעת הזאת, מכיוון שאני לא עוסק במודיעין, אז אני לא באמת יכול להגיד, ואין לי חשיפה לחומרים, לעת הזאת שום דבר בעצם לא קרה, הכל מאוד סטגנטי. טוב, אנחנו באמת... גם בתחילת פחות או יותר הממשל ביידן וגם ברור בהתחלת הדרך של בנט, אז אנחנו נצטרך לעקוב. קובי ברדה, תודה על ההצצה שעשית. אשמח להתארח ולדבר על זה בהמשך. כן, לנו, לפוליטיקה האמריקאית. תודה, לילה טוב. ואנחנו, כמו בכל לילה, לפני שהולכים לישון, פסוקו...